תודה לכולם שבאו, ותודה שהזמינו אותי לדבר. אילו מישהו היה אומר לי שיום אחד אני אעמוד על במה בכיכר העיר, מול קהל גדול, ואפגין נגד הפיכה משטרית, הייתי חושבת שהוא לא נורמלי. אבל השיגעון הוא לא שלנו, אלא של השלטון. ואני פה, כי לאף אחד מאיתנו אין את הפריבילגיה לשתוק מול השקר הזה שנקרא רפורמה משפטית. כי בשקר הזה שמספרים לנו נתניהו, לוין וסמוטריץ', יש אמנם הרבה מילים משפטיות כמו פסקת ההתגברות, כמו עילת הסבירות, אבל אף אחד מהם לא הזכיר את הדבר הבסיסי ביותר והחשוב ביותר, את הפרט. הפרט שהוא כל אחד ואחת מאיתנו. וחשוב לומר, הפרט הוא היחידה הבסיסית ביותר של המשפט. המשפט עוסק בפרט, בהגנה עליו, בהגנה על הזכויות, שבכל דמוקרטיה הן זכויות מובנות מאליהן. ולמרות שהפרט הוא היחידה הבסיסית ביותר של המשפט כולו, לוין ורוטמן לא הזכירו את הפרט אף פעם. וזה לא שהם שתקו, ברוך השם, הם לא הפסיקו לדבר. דיברו ללא הפסקה. הם דיברו על הכוח הרב של השופטים. הם דיברו על משילות. הם דיברו על שלטון הרוב. אבל הם לא הזכירו אותנו, האזרחים. הם לא הסבירו איך אנחנו נרוויח מהרפורמה. הם גם לא הזכירו איך בית המשפט הפריע להם למשילות של ממשלות נתניהו. וזה לא שהם שכחו את שני הדברים האלה. הם לא רצו שתדעו. הם לא רוצים שתדעו שתכלית הרפורמה היא לא הפרט ולא המשילות, אלא התכלית שלה היא העברת כוח לשלטון לעשות מה שהוא רוצה. הם יוכלו לתפור מכרזים, אבל לא יהיו יועמ"שים שיגידו שהמכרז לא תקין. הם יוכלו לקחת שוחד ולקרוא לזה מתנות. הם יוכלו למנות מקורבים ואנשים נטולי כישורים, ובית המשפט לא יוכל לפסול את המינוי. ובעיקר, יהיה להם כוח להכניס את היד עמוק לכיס שלנו, האזרחים, ולנצל אותנו כדי להעביר כסף לשותפות הקואליציוניות. הם יכלו לעשות מה שבא להם, להפקיע נכס, להעלות מיסים כשהקופה תדלדל, להפר חוזים ולפגוע בכל אחד ואחת מכם. בושה! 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 הם יוכלו לסגור את הספרייה היחידה לעיוורים, ואף אחד לא יוכל להגיד שזה לא סביר. הם יוכלו לקבוע שקצבת נכות תהיה 2,500 שקלים, בעוד הם מרוויחים 55,000 שקלים. ואף אחד לא יוכל לומר שזה לא סביר. הם יוכלו למנות שני שרי משפטים על חשבוננו. אנחנו האזרחים נהיה נתונים בידי השלטון שיכור כוח שינצל אותו לרעה. ואני רוצה לשאול את אדון נתניהו, את לוין, את רוטמן, את סמוטריץ', האם בגלל בית המשפט נתניהו לא הצליח למנוע את הרקטות בדרום? האם בגלל בית המשפט הוא לא הוריד את יוקר המחיה? האם בית המשפט מנע ממנו לטפל בדיור הציבורי? האם בגלל בית המשפט לא נפתח אף מפעל הייטק בחצור הגלילית? וגילוי נאות, אני מחצור הגלילית גדלתי והתחנכתי שם, והיא נותרה הרחק מאחור. האם בגלל בית המשפט נתניהו סגר את חדר המיון היחיד בקריית שמונה? האם בית המשפט מנע משר הפיתות למנוע את הפיגועים בחודש האחרון? בושה! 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 כולנו יודעים שבית המשפט זה רק תירוץ. בית המשפט לא מנע מנתניהו דבר. סדר העדיפויות של נתניהו והעדפת הקבוצות כמו חרדים ומתנחלים, קבוצות בהן תלוי שלטונו, הוא שמנע. קבוצות שבוזזות עכשיו את הקופה הציבורית, כמו בופה, אכול כפי יכולתך, ואין די להם. כולם יודעים שמשילות צריכה כסף, אבל נתניהו ייבש את המשטרה.
למערכת המשפט צריך כסף, אבל עוזר משפטי מרוויח 7,000 שקלים ואין שופטים. למערכת הבריאות צריך כסף, אבל אף בית חולים לא נבנה בצפון. להסדרה צריך כסף, אבל נתניהו ודרעי הפקירו את מירון, הביאו לשם ברשלנות אנשים וגרמו למוות, ועכשיו הם לא רוצים לתת את הדין על המוות שהם גרמו. וחשוב לומר, זו לא רפורמה, זו הפיכה משטרית. הפיכה שתשים את נתניהו וחברי ממשלתו מעל החוק ותיתן להם חסינות מהעמדה לדין. הפיכה שתמנע את השוויון בפני החוק. הפיכה שתהפוך את הפשע לנורמה ואת הפושעים למחוקקים. והמלחמה כעת היא על הזכויות שלנו ועל החופש שלנו, כי ברגע שהזכויות ייעלמו, ללא מערכת משפט אין הגנה על הזכויות. ללא מערכת משפט הזכויות שלנו יהיו תלויות בהבטחות של סמוטריץ', בגחמות של עידית סילמן, במינוי של אורלי לוי וזאת שמחליפה אותה עכשיו, גלית דיסטל, לשרה. ללא מערכת משפט עצמאית שתגן על הזכויות שלנו, נהיה תלויים בפושע דרעי, בתומך הטרור בן גביר, בנאשם נתניהו. אתם סומכים עליהם? לא! אתם סומכים עליהם שיגנו עליכם? לא! כי אני לא סומכת עליהם, ואני לא צריכה לסמוך על אף פוליטיקאי, אני צריכה לסמוך על בית המשפט. התמזל מזלי לנאום בשבת בה פרשת השבוע היא פרשת משפטים. פרשה שנפתחת בפסוק ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. פרשה ששמה את המשפט לפני הכל. המשפט הוא הבסיס לחברה מתוקנת. חברה בה פושעים נותנים את הדין ולא הופכים למחוקקים. חברה בה זכויות האדם מוגנות, בין אם הוא עבד, בין אם הוא גר, בין אם הוא אישה, בין אם הוא להט"ב, או כל מיעוט זב או אחר. זכויות לכל אדם באשר הוא אדם. תודה רבה.